תגיד לי בבקשה, אבטליון, באיזו שפה דיברתם בבית יחד עם ההורים? עברית וכורדית. עברית וכורדית. כן. אתה דיברת עם ההורים שלך קורמנג'ית? אנחנו לא ידענו אף אחד במשפחה חוץ מההורים שדיברו ביניהם קורבנג'ית כן. כשרצו למכור אותנו. כן. אז למי שייכת השפה הקורמנג'ית? לגויים. שהם מה? שהם שם כורדים, כורדים. נכון? כן. אז איך קרה שאנחנו קוראים לשפה שלנו, ללישן הדני, כורדית? מאיפה זה בא, הטעות הזאת? אני חושב שהמילה אנה כורדי בכלל הגיעה בטבריה מאיזשהו מקום. הכורדים הראשונים, איך אומרים, היו בטבריה ואנחנו לא הכרנו אותם אף פעם. אנחנו הכרנו את הכורדים שגרו בצפון הגליל, חרטיה. כן, בחרתי, יפה. לא, רק תגיד לי לגבי הלשון. למה אנחנו קוראים ללשון שלנו כורדית, בזמן שהיא לשון יהודית, היא ארמית? ירמית. נכון? מאיפה באה השגיאה הזאת? אני לא יודע. אתה לא יודע. קיבלנו את זה בירושה. קיבלנו בירושה, כן. אבל אתה לא חושב שצריך לתקן את זה לפחות? כי אמרת לפני רגע שלכורדית קוראים שם קורמנג'ית. אז לשפה שלנו איך קוראים? לשפת היהודים בזכו, איך קראו? אני לא יודע, אני חושב, כורדי אתה זה... מכיר לישן הדני, את הביטוי הזה לישן הדני? יש לנו ספר פה זה על השפה השולחן. שלנו, ספר על שפה השולחן. שלנו. נכון? אז מה זו השפה שלנו? מי הצטרפה אלינו כרגע? אני אשתו של אבי. מה שמך? יש לך בטח שם גם. זיווה, זיווה אילון. איזו משפחה את כן. במקור? ההורים שלי מסוסני. השם משפחה זה מוכר לי, כן. והדוד שלי הוא חוקר השפה הארמית, מרדכי יונה. יפה. הוא אח של אמא שלי. איך הוא קורא לשפה שלנו? ארמית, ארמית נכון. נכון. ובשפה, ובמילים שלנו, איך הוא קורא לזה? לישן הדני, לא? לישן הדני, כן. זה לא מוזר הביטוי הזה, נכון? ומה ההסבר שלך לכך שקוראים לנו כורדים? למה זה, מאיפה זה נולד הדבר הזה? כי כנראה שמכיוון שלא היה לנו ארץ, לא הייתה לנו ארץ שמוגדרת שבאנו ממנה, אז באנו מכורדיסטן. כן. קראנו לזה כורדיסטן, והשפה היא כורדית. כן. למרות שהשפה היא אחרת, היא לא כן, כורדית. כן. נכון? אני לא מכירה את השפה תגידו, האחרת. איך דיברת עם ההורים שלך את? עברית. רק עברית? הם ביניהם דיברו כורדית. איזו כורדית? הם דיברו קורמנג'ית או שהם דיברו לישן הדני? לישן הדני הם כן. דיברו, אבל שוב, כמו שאבי אומר, כשהם רצו שלא נבין, הם דיברו קורמנג'ית. קורמנג'ית, נכון. זו הייתה שפה, נגיד, כן, יותר אקזוטית. כן. אבל ביום יום דיברו לישן הדני. כן. נכון? כן. את זוכרת, השכנים, האנשים. כן. ומה קרה שאת לא ירשת את השפה הזאת? כי איתנו דיברו עברית. אני מבינה. אני מבינה את הכורדית, אני קצת את מדברת. הלישן הדני, כן. כן, אבל לא כל כך הזדמן לי לדבר. אולי קצת עם הסבתות עוד שהיו חיות. כן. אבל גם הם כבר דיברו עברית. אבל לא הזדמן פשוט. הקרמח כן מנח בית לישן הדני פהמתי? כן. ומסת מג'ובתי? לא, את זה לא הבנתי. את מסוגלת להשיב לי? לא ממש. לא ממש, נכון? כן. אני לא הבנתי את המילה. שאל. אתה יכול לדבר בשפה שדיברתם בבית? תן לי משפט ששמעת נגיד מאביך. פתגם, אמירה כלשהי. אתה יודע, כורדית. לישן הדני, התכוונת. מה תוקף אוך? לא. מחר יום שישי, כן. אמא מכינה מבוסה. תגיד את זה עכשיו בלישן הדני. קשה לך. בשלה מבוסה. לא. אז איך אומרים, מחר יום שישי אמא מבשלת מבוסה? בנה.
בין... בין... אורות העלה. בין... ימן בשלה מבוסה. בשלה מבוסה. אני אשלח אותך לאמא שלי, שם את קבל סיפורים מסיסיים, אולי... מי זו אמא? חנה, חנה מסיסני. בת כמה היא היום? 85. יפה מאוד. צלולה. היא צלולה ו... מספרת. היא נולדה שם, היא עבדה שם. מדהים. היא בגיל 10, שלחו אותה לעבוד, ועם הכסף שהיא הסתקרה, כל המשפחה עלתה לארץ. מדהים. אז לא יצא לך לשוחח איתה בשפה הזאת? דיברנו כל הזמן, אבל לא ביקורת. לא בישה נדמה. מאוד מעניין. ועם החברות שלה באיזו שפה היא דיברה? המשפחה, האחיות נגיד. עברית. ממש עברית. עם ההורים שלה כורדית. סיפרו לי שבחלק מהמשפחות אפילו התביישו לדבר בשפה הזאת, וגם רצו להיות ישראלים, אז פשוט נטשו את השפה היקרה הזאת. הם בינם לבין עצמם דיברו קורדית. לישנה דני, התכוונת. כן, נו, אני קשה לי להתרגל לפתאום לישנות. אנחנו לא היינו גאים. אבל אני לא יכולה להגיד לאנשים... להציג שאנחנו קורדים. נגיד, שהיינו בצבא. אם היו שואלים מי אתה, אני חושב שהיינו מתחמקים לתת תשובה, כי לא רצינו להתפרסם קורדי. התביישנו. אני יכול לספר משהו... נכון, התביישנו? לנו... כן. אבל תגיד, בוא נגיד את האמת. עכשיו תשים לב מה קורה. כן. תשים לב מה קורה. התביישנו במשהו שהוא לא אנחנו. כי אנחנו לא קורדים. אנחנו יהודים, דוברי ארמית. גרנו בתקופה מסוימת שהקורדים שלטו שם. זהו, לא יותר מזה. אבל אנחנו גם ניצלנו את זה לפעמים. כי? ואני מכיר מקרה כזה, אחד, שהיינו באימונים טירוניים. באותה תקופה האימונים היו בסרפנט. בכל יום שישי היו עושים מסדר המפקד, והיו משחררים אותנו ללכת שבת הביתה. היה לנו... מפקד מחלקה רומני, אכזר, הוא כל הזמן היה אומר כל מיני מילים, וכשמישהו היה מפריע לו, אתה קורדי שכמוך. זו הייתה כללה בעצם. הייתה כללה. לא, זה כאילו מראה על חוסר הבנה, טיפשות, שיחול. למה ייחסו את זה לנו? למה את חושבת שייחסו את זה לנו? כי הם ידעו קרוא בכתוב, ואנחנו לא ידענו קרוא בכתוב. אני חושב שזה לא נכון. לא, אני לא חושב שזה לא קסיבה. לא, לא, לא. אוקיי. לא יודעת באמת מאיפה הביטוי הזה, קורדי, ראש קורדי. זה פשוט נורא, זה מה שאני יכול להגיד.